פעם הפועל תל אביב אלופה. זה רץ, בוא נגיד ההגמוניה הייתה פה בתל אביב, בין הפועל למכבי. בשנים האלה התחלקנו בתארים ולקחנו גביע, הם לקחו אליפות וההפך. ולמעשה הליגה הייתה די שייכת לנו, לשתי הקבוצות האלה. פה היו מצטופפים, 15-17 אלף צופים, שמכיל בקושי 5,000. והיו רואים את מכבי תל אביב, אימפריה גדולה. האמת שזו הייתה תקופה יפה, לא כסף, לא כלום. 20 לירות ניצחון, ודמי נסיעה, וזהו זה. אני קמתי ב-4 בבוקר, יושב על האוטובוס, עושה קו טבריה. הייתי קם ב-4 בבוקר בשביל לעשות העבודה, והייתי בא לפה אחרי הצהריים, יושב ישר מהתחנה לפה. אמרו לנו סמל, נשמה, אמרו לנו את כל הדברים האלה. אבל אהבנו כדורגל ושואבים כדורגל. בן יונתן, זה פייגנבוי, בעיטה מסוכנת ושער. שער יפה מאוד של פייגנבוי. אני ממש גדלתי פה, הבית שלי היה פה. זה היה המגרש, ותאר לך, ופה הבית. היו הרבה משחקים שאולי צריך להגיע הביתה ברגל, היו לוקחים אותו על הכתפיים, הוא היה מגיע הביתה על הכתפיים. היינו באים לשיעה, לפני משחק זה שעתיים או שותים קפה, מדברים על המשחק וזה, ומפה היינו יוצאים בטירוף למשחק. בעיטה מפתיעה של חזות, ממרחק של 20 מטר. מכבי נבנתה על ידי ג'רי בית הלוי בשנים האלה. הוא לקח את קבוצת הנוער שלנו, ובאותם תפקידים השחקנים עלו מהנוער לבוגרים, והפכנו להיות תינוקות ג'רי. מה, מכבי היו קבוצה, כל אחד בפני עצמו שחקן נבחרת גם, היו להם שמות, טלבי ובחר, אסיס, קרוזן, מיקובלו, אלה שחקנים פיגור, גיורא שפיגל. הליגה הייתה ליגה, אבל משחק עם מכבי תל אביב, זה היה משהו כמו גמר גביע המדינה, גמר גביע ממש. כל הבתי קפה וכל ה... כל תל אביב הייתה מדברת על הדרבי, היה חשמל, חשמל. תמיד מכבי לא היו פרים, הנה גם עכשיו אני אומר לו מ-16 אני בועט לו, הוא גם מפחד לעמוד. בוא, על ארוחה, מה שער? אני עוד לבד? הם צריכים 20 השנה אחורה בשביל את הדיגון. גם כן, חבל על הדבר. העיר הייתה יותר קטנה מאשר היום. כולם הכירו את כולם, וכשהלכנו ברחוב שבוע לפני דרבי, זה פשוט היה טירוף. כשהם היו מייצרים, היו צריכים לעשות נשף. מי? אתם? למה? לפי השלטים. למה? אנחנו פעמיים אותה שנה. אתם לא ניצחתם. לא ניצחתם פעמיים באותה שנה. מבחינת העברות שחקנים מהפועל למכבי לא היה דבר כזה בכלל. לא היה קיים. מהפועל למכבי? אין מכבי, חבל על הזמן. זה היה... לקבוצה רגילה לא יכולת לעבור, אבל אם זה היה למכבי, אלוהים ישמור. לא, לא, לא קרו, הדברים האלה לא קרו. הניצחון הכי גדול שלנו בדרבי, והיה, ואני לא זוכר כבר בהיסטוריה, אבל בתקופה שאני זוכר, זה היה 5-0. עד היום, אתה 5-0, הם כל הזמן לא שוכחים. ולמרות שהם קיבלו בדרך 4-1, 3-1 ו-4-1 קיבלו. הרגשנו כאילו אנחנו על פסגת האברסט, היינו ממש קרובים לאלוהים. זה היה דרבי גומלין שבוע אחרי שבוע, וזה היה כל כך חם, ורצינו כל כך למקום. הגיע הלילה, הלילה שבוע אחרי הדרבי של ההפסד הגדול, אני רוצה להזכיר כמה. ו... ב-14 דקות גמרתי את הדרבי בשני שערים. אני חושב שאני מלך השערים של הדרבים בכלל. כדור שער נוחת לבולה, אז חבל על הזמן. חבל על הזמן שלהם היום. 66, אנחנו אבא פועל, רצנו לאליפות, ואז התחילה המלחמה. נצר מחכה לרבין, איי איי איי. נצר מחכה לרבין, איי איי איי. לא יכולנו להמשיך לשחק. ממי היה בא לאימונים? כל הזמן היינו בכוננות, בכוננות, בכוננות. הקפיאו כמובן את הליגה, לא היו אלופות ולא היו יורדות. אני הייתי בחדר, זה כפר סורי, זה שם במקום מפחיד. והיינו חביבים, בלי חוכמות. אני הייתי יחד עם ליסוקר, דרך אגב הוא השוער, אני המגן, אבל בכל מקרה, 24 שעות עבדנו קשה מאוד עם המובילים. הובלנו טנקים לכיוון לאן שצריך.
ואני הייתי הליווי, הוא היה נהג, ו... עצרנו אותם. לאחר האליפויות שלנו, לצערנו, לא שיחקנו בגביעי אירופה ולא בצ'אמפיון ליג, אלא באליפות אסיה. 69 גביע אסיה לאלופות בבנקוק, שיחקנו נגד האלופה ממלזיה. דקה 88, 1-1, אני שם כדור בתת 11, בחיבור, שמנו, הגלנו את גביע אסיה, 2-1. בשנת 70 הגענו לטהרן לגמר גביע אסיה לקבוצות אלופות, הגענו בסופו של דבר לגמר, עם קבוצת טאג' אלופת פרס, 40,000 אוהדים עם לפידים, ואתה נכנס למגרש ואתה שומע שעגה של נאצר, נאצר, זה היה משהו מפחיד כזה, אתה יודע? אתה שומע את היהודים שבאים למלון אלינו, למלון, ומתחננים ונותנים לנו מתנות בכדי שתפסיק את המשחק. והמזל שלנו שהפסדנו את המשחק, אם לא, היינו יוצאים שם חיים. נסענו פעמיים לאליפות אסיה לבנקוק. הגענו לגמר נגד העיראקים. העיראקים לא הופיעו לגמר, אז במקומם הופיעו עוד פעם הקוריאנים. וניצחנו אותם 2-0. ירדנו עם הגביע של אליפות אסיה. אני זוכר שהצטלמנו על כבש המטוס, כאילו שאנחנו אלופי העולם. נוסטלגיה, עבר, עבר הכל, עבר. היסטוריה. תן לצעירים עכשיו לשחק.